אהלן לכולם, שבת שלום. בת שלום. איזה פרח, איזה פרח. זה פרח הכנתי לכבוד קבלת הפנים, שעכשיו מתרחשת שם. אנחנו עושים מזה משהו סמלי לפחות. נכון. זה היה קשה מאוד להתנתק עכשיו מהמרקע, מהטלוויזיה. נכון. זה שיא המתח, יכול להיות שכדאי אנחנו נצא אני צריכה לצאת החוצה מהממד, אני בממד, חדר העבודה שלי הוא הממד, לראות מה קורה. סולי, אני אעדכן אותך, אל תדאגי. את רואה, יש לך בחדר את הטלוויזיה? אם אני פונה עכשיו עם הפרופיל, מה שאתם לא אוהבים שאני עושה, אז אני רואה את הם כבר נפגשו עם השב"כ, כבר פגש אותם. יכולה להתחבר לכאן 11 במחשב שלה. רק להדלקה. איזה תחושות מטלטלות כאלה, כמו רכבת הרים כזאת, עולים, מה קורה? התאילנדים השתחררו, אנחנו עדיין לא, מה קורה איתנו? וההורים והמשפחות של החטופים שלא יצאו, הפעם... אבל הם מתנהגים נורא באצילות יפה ומרגשת. מאוד באצילות, מאוד. ממש באצילות. אין מה לדבר, נראה מה יהיה הלאה. תראה, מה קורה? אתם במיוט. מי ביקש שנהיה בניהול? אף אחד לא ביקש. כן, כן. לא, אני ביקשתי, אבל כמובן תצאו מהמיוט כשאתם משתתפים בשיחה. אז אנחנו משתתפות, ואני גם אמורה לפתוח, אז כדאי שאני לא אהיה במיוט. בוא נמתין עוד קצת. אבל אותך לא רואים. לא משנה, אני לא חשובה. לא, אותך בכלל לא רואים. קשה כמו, הייתה חולה, אני כל כך נבהלתי. הנה שלומית. אני רואה שפרסמו את השמות, אבל לא הצלחתי לתפוס. הנה, איתן יהלומי, אלמוג, איליה. אולי לא. כזה משהו אחר. כן, זה משהו אחר, כן. קוראים אלינו לכל יישובי העוטף. וכשראית את הג'יפים האלה בתחנות הזיהית? שקתי לו שבא? אני לא אגיד שבוע, זיהית או זיהית? הוא נראה לי איזשהו קוראים? אני לא יודע. מי שמדבר? אני יודעת. ערב טוב. ערב טוב. עדנה. היום צריך להגיד לא סתם ערב טוב. עדנה, את על שפת הים וקר לך? את רואה מה זה? אני רואה. יכול להיות קר. יושבת לך בשמש וקופאת מקור. האמת שהיום הסתובבתי בשמש עם ז'קט ומטפחת. אני רואה אותך. כן. זה איש טוב. שלומית לא רואים אותך. כן, אני צריכה לסדר את זה. עכשיו רואים אותך. כל הכבוד. עכשיו רואים. אני ממש התנתקתי בכוח מהטלוויזיה, בדיוק עכשיו זה... זה בדיוק מה שאמרתי, קשה להתנתק מהטלוויזיה. זה הזמן הכי, כן. מבינה בזה. אקוטי, כי מה? כבר שחררו? כן, כבר נציגים, מה שטענו זה שנציגים ישראלים כבר פגשו את החטופים והם בדרך. מה זה בדרך? לא יראו אותם עוד כמה שעות טובות. כן.
טוב, הם לא תיאמו עם הם הקהילה בדרך שלנו. לשטח מצרים, כך כתוב בטלוויזיה. הדסה, את מופיעה פעמיים. את רואה? פעמיים אני מופיעה? לא, הדסה גור-ארי, פעמיים אני מופיעה, מה את אומרת? כן? לא, פעם אני אחת כנראה- יש תמונה שלך ופעם כנראה יש את מכובדת הדרך שלה. מאוד. לא יודעת מה לעשות עם זה. לא נורא, זה עושה רושם שיש הרבה משתתפים. אני טוב, לא רואה את הפעמיים. בטלוויזיה. אולי כי לא שמעתי קודם, ניסיתי לפתוח בפלאפון, אולי זה כאן, בגלל אז זה. תסגרי אחד מהם, בדיוק. כן, כן, אני הולכת לסגור. הדסה, את משדרת בשניהם עכשיו. כן, אני מנסה, רגע. לא קרה כלום. וואי, עדנה, באמת יש לך מראה חורפי. אני נורא רגישה לקור, ברגע שטיפה קר לי, שאני אפילו לא מודעת שקר לי, אני מתחילה להשתעל. ואת בבית או שאת בחוץ? אני בבית, והחלון סגור והכל? כל הכבוד. החלון לא סגור, קריר, הייתי הייתי חימום. חדרים. ישבתי שם קצת, איבדתי על הים. כן? כן, למה לא? בריאות. איפה יש מקום לשבת בחוף נדרים? יש שם קצת- אנחנו עוד מחכים למישהו, דחייה. אני מניחה שנתחיל, נכון? אני נהייתי רק אחת? אין תראי, פיצול? אנשים... לא. אנשים לא אין נרשמו. עדיין, יש עדיין פיצול אישיות? כן, כן, ועכשיו? גם. לא יודעת יותר מה לעשות, מחר. תביאי את הטלפון, הדסה. מה? תסגרי את הטלפון. אסגור את הטלפון. הכל כדברייך. זה לא כל כך עקרוני, אין דבר. אני סגרתי כבר את הטלפון, יותר אני לא יכולה לעשות. סגרת הטלפון? כן? הוא עוד משדר. סגור. נו, אז... ראיתם מה זה? המחשב שלה מפצל. נכון, אולי זה המחשב שלה, לא הטלפון. לא, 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 זה המחשב הדלקתי אחרי זה. טוב, לא יודעת. המחשב תצטרכו בסדר לסבול. גמור, לא קרה כלום. טוב. אני שמחה לראות אתכם בכל אופן. לא. גם אנחנו אותך. ערב טוב לכולם, לפחות יש לנו מניין, אני מקווה שיצטרפו עוד, אבל בינתיים אנחנו רק 10. מה זה רק? אנחנו 10, זה המון. טוב, אוקיי, אני הורדתי את המילה. היום אני פותחת ומדליקה נרות, יש לי הכבוד, אני קוראת לכל מי שנוכח פה ועוד לא הדליק נרות, לפנות אליי ולהתנדב, כי יש לנו חסר במתנדבים, וזה בעיה, אנחנו לא רוצים שוועדת תרבות כל הזמן תדליק, אז בבקשה מכם. אז ככה, אנחנו מתחילים בהדלקת נרות, ואחר כך יהיה, נכון שמיל, ואחר כך השיר? כן, את רוצה שאני אפתח את המצגת? לא, קודם נדליק, צריכים להגיד את הברכה, נכון? הברכה במצגת. אם את לא יודעת בעל פה את הברכה כבר, אחרי כל כך... לא, חנה עשתה לי חזרה, זה בסדר. תדליקי. אמא שלי הייתה... רק רגע. אני רק מדגימה, אמא שלי הייתה מדליקה נרות, ואולי אתם מכירים את התנועה הזאת, שכאילו... כן. נכון? נכון? נכון, אבל היא בטח שמה גם משהו על הראש, איזה מטפחת. כן, נכון, נכון. האמת היא שאני רואה את זה פעם ראשונה בחיי. מה, את התנועה הזאת? זה כאילו להביא את הברכה הנה. לא, זה היה קבוע כל יום, אבל היא לא הייתה דתייה, היא הייתה שמוצניקית. אבל למדתי ממנה את זה, וזה... אבל הסבתא כנראה הייתה לעניין. מה שאני שמעתי זה שמסתירים את הפנים, אני לא מכירה. נכון, אחרי שעושים, עושים ככה. ככה. עכשיו, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. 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 למה 3 נרות? מצאתי פמות של 3. זה הכל. מצא חן בסדר, בעיניי. מותר. טוב, סתם שאלתי. מצא חן בעיניי. אז נחזיק את זה כל זמן שהשיר... בסדר, חנה? בסדר גמור. עכשיו שיר לשבת. לפי בחירתי, ונדמה לי שגם לאה תמכה בו. רגע, אני מנסה להעלות את המצגת, רק שנייה.
את השיר, כן? כן. ירדה השבת. איזה מסך מרשים יש לך, שמי. כן, מאוד יפה. רק שנייה. זה באמת יפה. למה זה לא נפתח? סטלה, זה נראה כמו אחת השמלות של אלברט, לא? נכון. הברור הזה שסטלה... הכחול הזה. כן. עוד פעם אני אנסה. ואז נשאיר ביחד כולם. אם אתם רוצים לראות כל מיני בגדים של שנות ה-50 וה-60, אז תלכו לסדרה גברת מייזל המופלאה. וזו סדרה שממש אפשר לברוח אליה. איפה רואים אותה? בסדרות של יס. מעולה, חנה. כן, זה לא איזה מין פילוסופיה, זה קליל כזה, נחמד. בימים אלה צריכים לפעמים רק דברים כלילים. גברת מייזל סנה עונה, איך? גברת מייזל המופלאה. הנפלאה, אוקיי. מופלאה, כן. מופלאה. יש בזה טאץ' יהודי. יש בזה טאץ' יהודי. היא יהודייה. היא סטנדאפיסטית יהודייה. רואים את המצגת? רואים. אוקיי, התקדמות, לאט. השיר עולה. רגע, אנחנו מתקדמים. לפחות סבלנות האופק בבקשה. שטות מוזר. זה הכל עובד חוץ מכשצריך אותו. אוי, רגע. הנה, שיר יפהפה. אני נורא מתרגשת שאני שומעת אותו. נחמה הנדל, הכי טוב שיש. אני מאוד אוהבת את נחמה הנדל. זאת אומרת, אדירה. הנה. צריך ללחוץ על המשולש. עוד שנייה. זה מתקדם בקצב של... שומעים? כן. זה כנראה כבד מדי. זה קצר. לא, זה בכלל, זה רק מתחבר ליוטיוב. טוב, אני נורא מצטער. לאט, זה עולה, זה מסתובב. כל אחד יכול לחפש את המילים בטלפון, ואם זה רק בשביל זה. נכון, אלה צודקת. אתם רוצים שאני אקרא בינתיים את המילים? הכי טוב. העניין הוא לשמוע את נחמה הנדל.
הנה, הנה. שינו את השיר. אוי, אנחנו כבר 10 דקות בצהריים? סליחה, תסגרי? לא, אני עכשיו מקריאה. היה צריך להזמין את נוגה, והיא הייתה שרה לנו. היא לא יכלה לבוא היום. נוגה צריך לתאם שהיא תשיר. אוי. את השם. זה פתוח. טוב. זהו, סיימנו את השיר, שמיל. כן, אני מנסה לעבור שקופית. אין דבר, אני אקריא, אוקיי? אני בחרתי שיר קצר מאוד של זלדה, ואני אקריא אותו. בסדר? בבקשה. רגע, סליחה. טוב, שעמות יפרום אלוהים את רקמתי, חוט חוט, וימה ישליך צבאי אל מחסניו שבתהום, ואולי יהפכם לפרח, ואולי יהפכם לפרפר. זה השיר. אני חושבת שהוא מעודן מאוד במיוחד. אבל זה יפהפה. יפהפה, נכון? תודה רבה. לאה, את קוראת את השיר השני שבחרנו? לא, אין לי אותו. איזה שיר בחרנו?
בחרנו שיר שאחת הבנות, אני חושבת שזה הייתה אפי, שלוות יצורי הבר. כן, אבל אין לי אותו, תחייה. שמי אז לך. בואי תקראי את. אני פחות טובה בזה, אבל נעשה שיר, נו, הרגע קראת שיר. במאמץ גדול. חכי רגע, שנייה. אני רציתי לבקש שתקריא אותו שוב, תחייה. גם אני, כי לא שמעתי טוב. תחייה, תקריא את השיר שוב. של זלדה, טוב, גם נשלח לכם אותו. אבל תקריא. כשאמות, יפרום אלוהים רקמתי, חוט חוט, והימה ישליך צבאי אל מחסניו שבתהום, ואולי יהפכם לפרח, ואולי יהפכם לפרפר. יש בו משהו נורא מעודן כזה, מאוד, לא יודעת, נורא מרגש לדעתי. היא הייתה כזאת. היא הייתה כזאת, כן. נפלאה. נכון. טוב, אז בינתיים מצאתי את שלוות יצורי הבר. אני אשמח אם תקראי. תודה, של ונדל ברי. כותבת כך, שתוקף אותי ייאוש מן העולם, והקל שבקולות תורד אותי ממנוחתי, בחרדה לעתידי ולעתיד ילדיי, אני קם ומטייל אל האגם, ושם אני נשכב על הגדה ליד ברווז הבר, המשייט כל כך יפה על פני המים, וליד הענפה הגדולה, הסועדת את ליבה על הסלעים, אני נכנס אל השלווה של הדברים הטבעיים, שאינם מענישים את עצמם בחזונות עתיד מייאשים, אני נכנס אל נוכחות המים השקטים, מודע פתאום לכוכבים עברי היום, עכשיו אני לא מצליחה להעלות את זה הלאה רגע, המפתיעים למעלה, הממתינים למעלה לתורם, ולזמן מה אני טובל בחינו וחסדו של עולם, ומרגיש חופשי. באמת שיר יפהפה, ממש יפהפה, על הנפלאות כנראה שהטבע עושה בנו, גם בכל מיני מצבים אחרים וקשים. טוב, אנחנו עכשיו סיימנו את הקטע האומנותי, ולאה מנחה את השיח. תודה, לאה. טוב, אז הנושא שלנו היום, בנים ובנות, הוא התקווה. זה יהיה הנושא המנחה של הערב הזה, ואני הכנתי משהו, יש איזה סיפור או איזו אמירה שאני חוזרת אליה הרבה מאוד פעמים, שכשמטפסים על הר, אז אנחנו יכולים להביט בשני הכיוונים, אחד כלפי מעלה, כדי לראות כמה עוד נשאר לנו ולהתייאש, ואפשר להביט כלפי מטה ואז לראות כמה כבר עברנו, ולהגיד עשינו כברת דרך יפה. החודש וחצי האחרונים עשינו כברת דרך איומה במעלה ההר הזה, איומה ונוראה, וכל פיסת שביל הביאה אותנו לעוד איזה מקום של ייאוש ושל תסכול ושל עצב נוראים, אבל הגענו למקום שאפשר אולי משם להביט למעלה, והיום זה המקום של להתחיל להביט כלפי מעלה ולראות לאן אנחנו עוד יכולים ללכת. למקום הזה שאנחנו נמצאים בו היום קוראים מדרגת השמחה. זאת אומרת, ראינו איזו דרך עשינו, אנחנו עוד רואים שהדרך עוד ארוכה ויש עוד הרבה, אבל מותר לעצור לרגע, לנשום, לקחת אוויר ולעצור במדרגת השמחה. אז אני לא מציעה מדרגה רחבה מאוד, אני לא מציעה מדרגה לאורך שנים ולא לאורך שעות ולא לאורך לכמה דקות שאנחנו ביחד, ושיש ציפייה שעוד כמה זמן תהיינה 13 משפחות שתוכלנה לחבק את יקיריהם, וגם משפחות של התאילנדים, שגם הם יוכלו לחזור הביתה עוד בשלום, והצירוף הזה יחד מאפשר כמה דקות של הפוגה, כמעט הייתי אומרת כאורך הנרות,
אז הדלקנו נרות, ועכשיו כאורך הנרות אפשר קצת באמת להתרווח. וקראתי מאמר מאוד מעניין של מרטין זליגמן, לא בחרתי בו בגלל שמו כמובן, אלא המאמר היה מעניין, של מרטין זליגמן, שהוא מומחה לנושא של אופטימיות ריאליסטית, שזה מרתק, אופטימיות ריאליסטית. אז מה הוא אומר הוא הכלל הראשון? הכלל הראשון לאופטימיות, מישהו יכול לנחש כבר מהו? בואו תנסו ככה להמציא דברים. מה הכלל הראשון? לא לקרוא עיתון הארץ. כל הכבוד. חשיבה חיובית, לאה. בנקו, אחד מהשרים שהוא בתפקיד שנקרא שר התקשורת, קראתי בעיתון הארץ היום, מתכוון לסגור את העיתון. הנה, אז כיוונתם לדעת גדולים. איך אומרים, התקווה שלו היא תקווה רצינית, אני מקווה שזה לא יצא לפועל. בכל זאת תקרא את העיתון. יש עוד גרסאות למישהו של מהו הכלל הראשון לאופטימיות? לא לראות בטלוויזיה. לאה, אמרתי חשיבה חיובית. רגע, לא שמעתי את יונה. לראות את חצי כוס המלאה. בהחלט. תחיה, אוחנה, מי רצה להגיד? חשיבה חיובית. אז מה שזליגמן אומר שהכלל הראשון לאופטימיות זה לא להיות אופטימי בכל מחיר. זאת אומרת שאנחנו רואים מצב בלתי אפשרי, נורא והיום, אז להגיד לעצמנו מוכרחים להיות אופטימיים, זה כמו שלימדו אותנו פעם מוכרחים להיות שמח. לא מוכרחים. יש מצבים שבהם גם להודות בזה שכרגע זה לא זמן לאופטימיות, זאת הכרה כבר בהתחלת הדרך בעצם לאופטימיות ריאליסטית. אז עכשיו הכללים שלו הבאים בתור. האחד הוא שצריך להתמקד במאמץ ולא בתוצאות. שזה בעיניי יופי של המלצה שאומרת בואו נראה מה אנחנו עושים כדי כרגע להרגיש שאנחנו באמת יכולים להחזיק מעמד כרגע. בואו נהיה עסוקים, בואו ניקח על עצמנו תפקיד, בואו לא נגיד לאן זה יוביל אותי ומה יצא מזה, אלא קודם כל בואו נתרכז בתהליך. אז אם מישהו יכול לספר עכשיו איך היא או הוא מתרכזים בתהליך, בלי כרגע להגיד זה מוביל למטרה ולייעוד הקונקרטי העתידי, אלא בתהליך. מה עשיתם השבוע כדי להרגיש שיש התחלה של איזה אפשרות לאופטימיות? זה לא צריך להיות איזה דבר חוכמה מדאורייתא. יכול להיות רק איזה מעשה קטן, איזה... יש כאן אחת, שאם היא תפתח את המיקרופון, יכולה להגיד, ישבתי עם קבוצת בנות, ולימדתי אותן, תלה, מה לימדת אותן? נכון, לסרוג בובות. נפלא. כן. זאת אומרת, הדברים האלו, הקטנים שאומרים, הייתה מטרה, יש מטרה, עשינו צעדים קטנטנים בדרך, כדי שהמטרה הזאת תושג. זהו, אז תלה הייתה המנחה, שלומית הייתה המארחת, אני בכלל ממליצה עליה מעכשיו והלאה בתור מארחת אולטימטיבית, של כזה נינוחות וחביבות וכולי. אז אלה, יש עוד דוגמאות למישהו שאומר, עשיתי עוד משהו, זה גם לא צריך להיות לטובת הכלל, זה יכול להיות גם לטובתכם האישית, כדי לצאת מהמצב שבו אנחנו נמצאים. לא, מה שרציתי להגיד שאומרים חשובה הדרך. נכון? הדרך חשובה. בדיוק, בשלב הזה, כן. במקום הזה, הדרך חשובה. כן, הדרך לפעמים כרוכה, איך אומרים, נושבות רוחות חזקות שמקשות על ההפלה לפסגה, אבל למרות זאת, אם אנחנו רוצים להיות אופטימיים, להתגבר על הרוחות האלה ולהגיע לפסגה ולשאוב
את אוויר הפסגות הזה כמה שאפשר יותר זמן. מפני שהשבוע קשה מאוד, לי בכל אופן, היה שבוע מאוד קשה. הטלטלה הזאת, מה יהיה עם החטופים, מה קורה ברחובות. פגשתי חברה, והחלטנו שאנחנו הולכות לבית קפה. היינו במנטרי, ואני מוכרחה לומר לכם, שכל העולם בחוץ. תורלי, הלכת למנטרי? כן, בדרך לשם, כל החוף מלא חבר'ה צעירים, שמשחקים כדורגל, כדורעף שם בחול. ועם ישראל חי. אז בצד הפסימיות, בצד הקשיים שקוראים עיתון הארץ, או צופים בטלוויזיה ורואים את הנוער ואת העם בכל זאת חי, הדיסוננס הזה, אני חושבת, שגורם לנו להיות אופטימיים, כי בכל זאת אפשר לחיות למרות הכל, וצריך, בכוח אפילו. אם שוקעים בחלק הפסימי, זה קשה מאוד. וזה שישבנו במנטרי ואכלנו משהו קל, ושתינו איזה כוס קפה טוב, נתן לי הרגשה טובה. הייתה לי הרגשה טובה באותו רגע, אבל הנה, היום, כל היום אני בלחץ אדיר. לדעת מה קורה ב4 חלה, והגיע 5, ושום דבר לא קורה, וטוב ששלומית סיפרה שהם כבר בידיים החטופים, 3 החטופים נמצאים כבר בידיים ישראליות, ונראה מה יהיה הלאה. זה לא כל כך פשוט, כי הם מתעתעים בנו כל הזמן, אני בכל אופן, דוארת מדי יום ביומו במין רכבת הרים כזאת של פסימיות ואופטימיות, ובעיקר פסימיות, לצערי רב, בעיקר פסימיות. אני מאוד דואגת לחיילים שנמצאים שם, כשיש הפוגה כזאת ארוכה, זה מעורר חרדות, זה מעורר ממש חששות. ולכן, סולי, רגע, ולכן, הדבר השני שהוא מציע, אומר בואו נתכנן לעתיד. אז בואו נשמע עכשיו מה יש לכם להציע בתכנון לעתיד. אנחנו לא ראשי ממשלה, אנחנו כל אחד במקום שבה היא נמצאת או הוא נמצא. אני רוצה לספר משהו. היום הייתי בבית קפה בגעש, ולבעלים של המקום, 2 אחים, יש אבא בן 90, הוא עוד עובד בשטיפת כלים, איש ממש מדהים, אבל הוא נורא אוהב לפטפט עם הלקוחות. אז הוא אומר לנו, הוא בא לדבר איתנו, והוא אומר, הילדים שלי אומרים, תציק ללקוחות, אתה מתחיל בראש השנה וגומר בפסח לדבר. נהדר. אבל מה הוא אומר לנו? אני רוצה לתת לכם כמה עצות, כאילו, למצב היום. והעצה הראשונה שלי לתכנן רק, לבקש ולתכנן רק שנה. להגיד לאלוהים, תן לי שנה. זאת אומרת, אל תתכננו ל10 שנים, זה גם טוב שאלוהים יגיד, אתם לא גרידי, שנה קל לא לתת, ככה כל שנה הוא נותן שנה, והוא לא אומר, זה גרידי, רוצה את כל ההוגה. והדבר השני, גם אתה לא מפתח יותר מדי ציפיות, יש לך שנה, בשנה אפשר להתארגן מצוין, כי לא צריכים לבנות את המדינה, כבר הוא אומר, הוא בן 90, ואני מבקש רק שנה. ואז הוא אומר גם לכם, גם אתם כבר צריכים להתחיל לבקש רק שנה. אז זהו, זה היה היום הטיפ. נהדר, הנה טיפ. באמת, מי מוכן לספר מה הוא מתכנן לשבוע הקרוב? אני רוצה להגיד לכם שהוא מתכנן דברים, למשל הם עשו תקרה כזאת מעץ, הוא עבד איתם למעלה על התקרה בגיל 90 על הסולמות. זה איש שאני לא יכולה להבין בדיוק איזה כוח יש לו. ואת שואלת מה אני מתכננת? זהו, אני לא, סולי דיברה על פסימיות, אני לא אוהבת את המילה הזאת, אבל אני רואה שאני לא בתקווה, כי אני לא מתכננת. התקופה הזאת אני כאילו כל הזמן בחרדה שהכל יתחרבש, שמה שהם מבטיחים אין למי להאמין, ואני דואגת מזה שאני לא רוצה, אני רוצה לשמור על משהו שהוא באמת לא שנה, אבל קל לצפות לו כדי שלא ליפול, כי אני הכי מפחדת באמת מהאכזבות כאילו. ואני רוצה עוד לספר עוד דבר אחד שהוא גם לא עליי, אני לא יודעת אם אתם מכירים את יאיה פינק, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, מצוין. והוא עשה ביום חמישי
לא וואטסאפ, איך אומרים, נפגש, והוא קרא לו התחלת התקווה. כמו שאת מדברת, גם הוא התחיל לעבוד על התקווה, והוא הביא אנשים, אני לא ראיתי את זה, אבל עצם ההרכב של האנשים שהוא הביא, היום אני מקווה, מחר אני אסתכל על הוואטסאפ, שהוא שלח את ההקלטה, אז הוא הביא אנשים, הוא הרבב אנשים, את הרבנית טיוטרקובסקי, שהיא אישיות מדהימה, עם איך קוראים לחבר הכנסת שהיה במפלגה שהייתה יחד עם בנט, נו, חבר הכנסת הערבי, ראש המפלגה הערבית שהיו עם בנט, איך קוראים לו? מנסור עבאס. אז הוא הביא את טיוטרקובסקי, את מנסור עבאס, הוא מראה שאפשר לעשות דיאלוג, וזה כן מעורר איזושהי תקווה שזה ככה יקרה, שנוכל לדבר, שנוכל לעשות משהו, והוא עושה דברים מדהימים, הבחורצ'יק הזה היה יפין כזה, וזהו, גם הוא התחיל כמוך. חנה, תראי איזה יופי, התחלת בפסימיות, בלהגיד, את לא אוהבת את המילה פסימיות, אבל התחלת בלהגיד, אני לא מתכננת, כי אני לא יודעת, ותראי איך סיימת באיזה אקורד במוזיקה שנקרא מז'ור. התחלת במינור, ותראי, הגעת למז'ור, בכיף כזה, כמעט הייתי אומרת, הסימפוניה התשיעית של בטהובן, הנה, שיר הידידות, אוהבת אותו, תראי איזה מילים פתאום יצאו לך, אני אוהבת את האיש הזה, הוא עושה איזה דברים, מי עוד מוכנה לספר או מוכן לספר מה רוצה בשבוע הבא? שמיל, אתה מנמנם בינתיים קצת? לא, אני מקשיב. תשמע, כל החושים שלי של מורה מתעוררים פתאום. כן. לא, אני מטפל להתנדב, יש לי התנדבות אחת בדיסקיות, וההרצאות מתחילות לחזור, אז יש לי 2 הרצאות. זהו, ואני גם התחלתי איזה מחקר חדש, השבוע הייתי בארכיון של גבעת ברנר, ואני מתכנן להגיע לנען, אז כן, שבוע מלא פעילות. נפלא. יש עוד מישהו שרוצה לספר מה התוכניות לשבוע הקרוב, לשבועיים הקרובים? אני אספר שאני חזרתי להתנדב במועדון של פגועי נפש בהרצליה, שהם קוראים להם מתמודדים, וזה מרגש וזה ממלא את הנפש. זה אנשים שלא סופרים אותם, אני לא הכרתי את האנשים האלה, שיש להם 4 פעמים בשבוע מועדון שנותן להם תכנים, חיבוק גדול. חזרתי אחרי שלא הייתי שנה, והיה נפלא לראות את האנשים האלה, וכולם ביקשו חיבוק וחיבקו אותי, ורק עצם השהות הזאת עשתה לי נהדר, ואני הולכת עכשיו להתמיד בזה ולהתחבר אליהם קבוע. נהדר. אז אני מוסיפה את התכנון שלי לשבוע הקרוב. יש לי תור עם הדיאטנית. וואו. אז אתם חושבים בטח שזה יופי של ציפייה, אז זה לא בטוח, אבל עד שלא הגעתי למאזניים שלה, אז אני מקווה לטוב. זהו, אז זאת הציפייה שלי לשבוע הקרוב, שהיא תגיד, לאה, כל הכבוד, ירדת 100 גרם, שזה יהיה ממש יפה מצידה אם היא תגיד את זה, ואם לא, אז אני אתכנן לשבוע אחרי כן את התוכניות שנדרשות. אני מוכרחה לומר לך, שבעיניי את נראית כל כך טוב, אחרי שעברת תהליך כזה, אפשר לסגור את זה, ממש כך. סולי, אפשר לסגור את הסשן, אני חושבת שאני אפרוש. תשמרי על המשקל, זה טוב. לשמור גם על המשקל זה טוב. תודה. אנחנו לא משחררים אותך כל כך מהר, לא סוגרים סשן. אז לא סוגרים את הסשן. וחוץ מזה שאני מסכימה עם סולי. אני רוצה רק לספר לכם לפי הטלוויזיה ש13 החטופים כבר בידי ישראל. אני פשוט גוזלת לה... ומי הם? תודה רבה. מי הם? גם מסקרן, מי מהילדים הגיע? יש תינוקות, ממש, החזירו תינוקות. שלומית? ברוך השם. אני לא ראיתי, רק ראיתי את הכותרת 13 החטופים בידי ישראל, אני לא יודעת יותר פרטים. יש לנו עוד כמה דקות. בינתיים מראים אותם. לא מראים אותם, רק מספרים אודותיהם. עוד לא מראים.
אני ראיתי. הדבר השלישי, שרה רצית להוסיף משהו? שרה? שיניחו שאני לנפשם. ראיתי בכאן רגע, כן שרה. שהבקשה הכי גדולה של אנשי המקצוע היא שיניחו להם לנפשם, שלא יראיינו אותם, שלא יצלמו אותם, שלא יצלמו את המשפחות, שיתנו להם תקופת שקט להיות ביחד, לבנות את הסיכוי להבראה ולתקווה שאנחנו מדברים עליה היום. הפטט הזאת הבלתי נגמרת, שבכלל בעיניי לא לעניין, לא מתאימה להם, הם צריכים לעבור מאור לחושך, מחושך לאור, סליחה, וזה לא מתאים הליווי הזה של הפסטיבלים שאנשים רוצים לחגוג קצת, אבל זה לא מתאים להם. הסבירו איך בנו מתחמים סגורים וחושבים בדיוק על הדברים האלה, לקחו את זה לגמרי בחשבון, לא תהיה התנפלות עליהם ולא... לא יאפשרו את זה. לא, גם ראש הממשלה... אבל מדובר גם על העתיד. גם העתיד הקרוב לא כדאי לבלבל להם את המוח. זה גם יכול להפריע להם. רגע, שרה, גם אם אני לא מסכימה איתך, אני אלחם על זכותך לדבר. לא עניין של הסכמה, רק להגיד שראיתי, אני בטלפון, אז קפצתי לרגע לכאן 11, כבר רואים אותם, הם כבר פה בארץ, והם מורידים מהאמבולנסים, ומלווים אותם משני הצדדים, אנשי רפואה, ואולי מישהו מהמשפחה, ומצלמים המון, אבל לא דוחפים להם מיקרופונים. תודה להם. אז זאת שראיתי נראית די חמומה, אבל אפשר להבין את זה. יופי, תודה. אני רוצה רגע לציין משהו לשמיל שמתנדב בדיסקיות. היום גם אני ישבתי בבית קפה עם חברה אחרי שאיבדנו חברה משותפת והיינו צריכות קצת לאבד את האבל, ישבנו בבית קפה וניגש אלינו בן אדם, בחור, ומוכר את הדיסקיות האלה. אמרנו לו, סליחה, אנחנו קנינו את זה והכסף הולך למשפחות החטופים. הרגשתי שהוא מאוד נבוך והוא עזב אותנו והלך לשולחן אחר. בקיצור, כנראה גם על העניינים האלה יש טרמפיסטים. ברור. שימו לב. הייתה הזהרה בעניין הזה. אני מבקרת בכיכר החטופים, כי זה ליד ביתי, כמעט כל יום אני עוברת דרך שם, אבל בתחילת, לפני שבועיים, יש שם דוכן עם אפליקציה שמצלמים אותה ואז אפשר לתרום. וככה תרמתי, כי ככה אני לא יכולה לסמוך על אף אחד. אני גם עוברים אנשים. אז אם יוצא לכם לעבור דרך כיכר החטופים, יש שם את האפליקציה, מצלמים אותה ושואלים כמה אתם רוצים לתרום. זה מתחיל מ-20 שקלים על כמה מאות שקלים, 100 שקל, 200 שקל, משהו כזה, וכל אחד תורם לפי יכולתו. אז כדאי ללכת למקומות בטוחים, ולא לחפרים כאלה. לאה, אני רוצה לספר עוד משהו נחמד שקרה לי השבוע. ביתי מתנדבת במסעדה ויגן, שהפסיקו את הפעילות שלהם, והם רק אורזים ארוחות טבעוניות לחיילים. ושם הגיעה מישהי וסיפרה שהחיילים בצפון קופאים מקור, ובאופן מוזר הם ביקשו בקבוקים חמים, בקבוקי מים, כי אין להם מיקרו לחמם את הקוסמת. אז הלכתי העירה וחיפשתי בסופר פארם, זה עלה הון תועפות, נכנסתי לבית מרקחת ממול, ושם זה עלה פחות, עלה 24-5 שקלים, ואז אמרתי לו, תן לי את כל מה שיש לך בזה, אז היו לו רק 9, והוא אמר לי, אני לא נותן לך את זה, וסיפרתי לו את הסיפור, אז הוא אומר, אז תקחי את זה ב10 שקלים. ונורא הייתי גאה בו שהוא נדבק בסיפור, וביתי מסרה את זה היום לחבר'ה שם, אז... וואו, כל הכבוד, חיה. אני רוצה לספר בהמשך למה שסיפרת. אני נמצאת בקבוצה של בני ברית, והיום אספנו בקבוקים למים חמים הם ביקשו, שמעו שהם מים חמים, ואספנו 30 בקבוקים, ומחר מגיעה הנציגה לקחת את זה מהבית שלי, ומקווה שנמשיך לאגור להם בקבוקים ומים. כן, ביקשתי ממנו להזמין עוד, רוקנתי לו את הבית מרקחת. אבל הם מבקשים, בבקשה ביקשו בקבוקי מים להכניס בפנים מים חמים, לא של
זה יתקרר עד שזה יגיע, יונה, זה בקבוק ממלאים אותו במים חמים, ואז הוא מחמם. עד שהוא יגיע ממך לעגלים, זה כבר מגיע כי הנציגה אוספת בשבת את כולם ומביאה להם. יונה, תשמרי אחד לעדנה, בבקשה. אני יכולה לחמם במיקרו, אין צורך. לא יכול לתת לחיילים. אבל לא יהיה לך את חום הלב. כולם הכניסו שם מכתבים. זה הדבר היחיד שמחמם מאוד, חום הלב. נכון. לבבות אני הייתי מוכנה לאסוף. כל הכבוד לכם, בחיי כל הכבוד. טוב, הדבר הנוסף שהוא מציע בדרך לתקווה ולאופטימיות הריאליסטית, לא איזו אופטימיות של טירוף, זה משחקי סנגור קטגור. למה הכוונה משחקי סנגור קטגור? הנה עכשיו מישהו היה אומר, טוב הם החזירו רק 13 חטופים, נכון? לעומת מישהו שיגיד, החזירו כבר 13 חטופים. זאת אומרת, כשאתם שומעים איזשהו דבר שהוא מושך לכיוון שאין אחריו איזושהי תקווה למה הלאה, בואו לשחק את המשחק של סנגור וקטגור. בכל אמירה, בכל דבר, אז הבאתי את הדוגמה עכשיו של 13 חטופים. אפשר את זה להכיל על כל מיני, וזה קצת מתקשר כמובן סולי לרכבת ההרים הזו, שבדיוק זה הסיפור, זאת אומרת אנחנו נזרקים אל הקרשים, ואז צריך לחפש את אותם דברים שיכולים להרים אותנו כדי להביא אותנו שוב לאיזשהו מצב של תפקוד ושל דברים שאיתם אנחנו יכולים להמשיך ולהתקיים ולהמשיך לתפקד איכשהו. הדבר האחרון, אני לא מביאה את כל המאמר, כן. אני רוצה רק לספר לך גם דוגמה לזה. שאלו אבא אחד, זאת הבת שלך שכל פעם נופלת? אוי. אז הוא אומר, לא, הבת שלי זאת שכל פעם קמה. נפלא. נפלא, בדיוק. זה ממש נפלא, בדיוק. אני מניחה שיש עוד דוגמאות, יש לכם עוד רעיונות מהסוג של סנגור קטגור. זה בעצם מאוד דומה לחצי הכוס המלאה. ברור, ברור. זה מה שיונה אמר. זה מזמן לי לספר בדיחה. אנחנו היינו הרבה שנים, 5 שנים גרנו בצרפת, בפריז, ושם אחד התחביבים של הצרפתים היה כל יום ראשון בבוקר היו מתיישבים בטלוויזיה, חבורה של כאלה סטנדאפיסטים, ומספרים בדיחות. וכל יום ראשון היה מתחיל בסיפור הבא. היום אנחנו לא נצחק על חברינו הבלגים, כי הצרפתים מחזיקים מהבלגים שהם טיפשים גמורים, כמו שיש על כל מיני עמים וכל מיני, אתם יודעים, גם אצלנו, כך יש בכל מקום. זה עוד אחת הבדיחות על הבלגים שהייתה מאוד נפוצה. למה בלגי הולך לישון ושם ליד המיטה כוס אחת עם מים וכוס אחת ריקה? נו. יש רעיונות? רגע, השאלה היא מדוע? אז אני אפתור לכם את הבעיה. כי לפעמים הוא צמא ולפעמים לא. וכמו היהודי שנקלע לאי בודד ובונה 2 בתי כנסת, כן? אחד בשביל להתפלל ואחד בשום אופן אני לא אכנס אליו. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, לא רק הבלגים הם כאלה. כן. אז עוד בדיחה אחת מהסוג הגזעני ועל גזעים ועממים, זה של למה הסקוטים לא מספרים בדיחות ביום חמישי או שישי. לא ידעתי. לא יודעים למה? כדי שהם לא יצחקו בכנסייה ביום ראשון. דרך אגב, אצל האנגלים הסקוטים נחשבים לטמבלים, כן. זה תמיד יש מישהו שחושב על האחר שהוא הטמבל המצוי, וגם אצלנו זה ישנו בקשר לעדות ועמים וכל השאר,
אבל אנחנו הערב לא נדבר על הדברים האלה, כי אנחנו מדברים על תקווה, ובתקווה אנחנו כולנו ביחד, נכון? וביחד ננצח. אני לא אוהבת את הסיסמה הזאת, אבל אם זה מעורר אצל מישהו תקווה, אז יופי. אז הדבר האחרון לגבי אופטימיות ריאליסטית, זה הדוגמה האישית. זאת אומרת, כשאתם באים לאיזשהו מקום, ובדוגמה האישית מייצגים איזשהו מסר אופטימי, זה הכלי הכי מדבק האפשרי בסביבה שלכם, וזה גם איזה מודלינג לאחרים. זאת אומרת, אם אתה נכנס לאיזשהו מקום ופוצח בלהגיד, לא יודעת מה אני עושה פה, בשביל מה לחיות בכלל, חבל על הזמן, חבל על המקום, חבל על זה, זה מדבק, יש בזה משהו מדבק, ואם מישהו נכנס ואומר, קרה לי היום משהו נחמד, קרה לי היום משהו מעניין, קרה לי היום משהו שאולי מפיח תקווה, אז, והמשהו הזה יכול להיות באמת הדברים הקטנים שדיברתם עליהם היום, שאנחנו גם יכולים רק לשלוט אותם מהמציאות הקשה, המדכאת וכל זה, ולקחת אותם ולשים אותם על המסך המרכזי לפחות לכמה דקות. אז אתמול נפגשתי עם הנכדים שלי, הנכד שלי אמר לי, סבתא, אני מאוד רוצה היום שתעשי איתי שיעורים. אני כמעט פצחתי במחול, אף פעם הוא לא ביקש ממני דבר כזה, אבל זה היה ביטוי של איזה צורך בקרבה, וגם אם הוא לא התכוון לזה, מה אכפת לי? ככה אני לקחתי את זה. כן, הצורך הזה בקרבה. אז חברות וחבר, אני מאוד מקווה שהתקווה שלנו היא ריאליסטית, היא לא פנטזיה, לא מציאותית, ושעם התקווה הזאת נמשוך את השבוע הקרוב שהולך להיות גם מאתגר מאוד, יעמידו אותנו במבחנים כל יום של המתיחות הזאת והמתח הזה, אבל יש משהו אחד שלפחות כאן אנחנו יכולים להבטיח לעצמנו, זה שהביחד עושה דברים נהדרים. אז יש לנו היום דוגמית קטנה של הביחד הזה, ואת הדוגמית הזאת לקחת איתנו, כדי שנוכל להמשיך ככה במצב רוח הזה. אז רק לסיכום. כל הכבוד לך, לאה. תודה רבה, אכן, לאה, תודה על הנושא המופלא. רגע, רק שנייה, הדסה ביקשה להגיד משהו. אחד, זה לא עם חבר אלא שני חברים, אנחנו צריכים לברך את אריה לב שנכנס גם לקבוצה. הנה, הרגע הוא נכנס. הדבר השני שרציתי לומר, שמה שמצא חן בעיניי במאמר זה הריאליות. ואם אנחנו חושבים על פנדורה, אז שקפצו מהטבע שלה הרבה מאוד דברים קשים, שאני חושבת שאנחנו עוד גם לפניהם, אבל בסוף, אם יש סבלנות לתהליך הזה, אז למטה בקופסה הזאת יש תקווה. תודה רבה, הדסה. אגב, אתם יודעים שהיום הוא יום המאבק הבינלאומי נגד אלימות בנשים. נכון. מצוין, אתמול הייתה צעדה בתל אביב של נשים רבות שצעדו, ביניהם ביתי וחברותיה, ונקווה שזה יעזור במשהו. תודה, צולי. ערב טוב, שבת שלום. אני חושבת שכל זמן שאנחנו חיים... ותודה על הנוכחות. מה? שומעים אותי? כן, עדנה. אמרתי שכל זמן שאנחנו חיים אין לנו ברירה אלא לשמור על אופטימיות, גם אם היא לא ריאלית. תודה. צדקת מאוד. אני בעד ריאליזם פנטסטי. לפחות שביב של אופטימיות. אין לנו ברירה, אנחנו כולנו אופטימיים. אריה, שיהיה לך שבוע טוב. והחלמה טובה. אולי נשמע אותו רגע, אריה?
הוא כנראה סגור ב... הוא עם הטלפון, אז הוא לא תמיד... אולי הוא לא ידע שהתחילו ב6. הוא יודע, שלומית, הוא יודע, לא... זהו. טוב, כל מי שרוצה לוודא, יש לכם את השם שלו, נכתוב לו בוואטסאפ, אהלן, שבת שלום, ראינו שרצית להשתתף, ושמחנו. לאה, אני רוצה לומר משהו, השם שלו זה רודריג, ואני, שם המשפחה לפני נישואיי, רודריג, שזה שם קצת יוצא דופן, אז אריה, יכול להיות שאנחנו אפילו קרובי משפחה. אין לי ספק, אין לי ספק. כל עם ישראל. יש מספר הטלפון שלו, לאה, מספר הטלפון שלו, איפה אפשר למצוא? יש את זה כשאת פותחת את הוואטסאפ של הקבוצה, יש את כל מספרי הטלפון של כולם. נכון. בדרך זה אפשר להתחבר ולכתוב לו, ואני בטוחה שהוא ישמח מאוד. אני אומרת את זה עכשיו כבר בידיעה, כי זה מה שהוא אמר, שהוא שמח. מאוד מגיב יפה לטלפנים, והוא שמח לכל טלפון, וכבר כמה אנשים התקשרו, גם מהוועדת רווחה, גם הדסה מילסקי, גם אני, תחילת התקשר, והוא מגיב כל כך נעים וכל כך כיף לדבר איתו, כי הוא מגיב, הוא לא אומר מי זה, למה זה, הוא מגיב בשמחה לטלפונים. הוא שומע אותך עכשיו. מה זה? הוא שומע אותך עכשיו. אני אומרת, נורא נעים לדבר עם מישהו כזה נחמד. זה לא איזה טובה למישהו, זה נעים, זה חברותא בקהילה. מאוד מאוד נעים. אני גם מלשינה לכם שגם לבקר אותו זה נחמד. מאוד. ממש ממש, באמת. אין זהו. אריה, אם אתה שומע, אז היה לי נורא כיף שתדע לך. להתראות בינתיים ושבת שלום לכולם. להתראות, שבת שלום. זוני, ירדה.